גאושה, שיטת עיסוי המשמשת גם ככלי אבחוני ותורמת להמרצת הדם ולהפחתת כאבים. על השיטה וסגולותיה יספר אריאל ברקלי, שהוא פיזיותרפיסט. מהי השיטה הזאת, אריאל? שלום. שלום וברכה. השיטה הזאת היא עתיקת יומין, שיטה פשוטה בתכלית, לא צריך שום השקעה מיוחדת. כן. באנגלית היא נקראת scraping, דהיינו גירוד. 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 קרצוף. קרצוף. אנחנו לוקחים כלי פשוט, משהו מהסוג הזה, כן. שבנוי מקרן של טאו, או של פר, או של איל, ובעזרת, או לחילופין, אנחנו לוקחים כף חרסינה, אנחנו מגרדים את האור. מגרדים את האור. מגרדים את האור בצורה מאוד עדינה. כן. ואנחנו משיגים הוצאת רעלים מהאור, כאשר התוצאות מדהימות. אוקיי. בוא תדגים לנו איך עושים את זה. אנחנו לוקחים את הדבר הזה, כן. אנחנו מניחים על האור, לא ב-90 מעלות, כן. אלא ב-45 מעלות, ומגרדים עד שתצא אדמומיות מהאור. כן. כמובן ששמים ללובריקציה. שימון של המקום. כן. שימון של המקום. כן. על מה מעידה אותה האדמומיות? אוקיי. בדרך כלל כשיש לנו בעיה, האדמומיות יוצאת. כשאין לנו... אבל עם כל אור שאני אגרה אותו, גם אם אין בעיה, האדמומיות יוצא. כן. ההבדל הוא שבמקום שיש בו בעיה, האדמומיות תצא בצורה הרבה יותר בולטת, ובמקום שאין בעיה, בצורה הרבה יותר מתונה. מה המקור של השיטה הזאת? המקור של השיטה בדרום-מזרח אסיה, בסין, עד היום היא מאוד נפוצה בסין, בקמבודיה, בלאוס, והשיטה כל כך נפוצה ברמה של הבתים הפרטיים, גם בווייטנאם, כך שאני אומר, אם זה כל כך נפוץ ויעיל שמה, אני מניח שגם פה. מה אנחנו רואים בתמונה שיש לנו לפנינו? פה אנחנו רואים מישהו אוחז במסרק, בכלי, ומגרד את האזור הרלוונטי. ואני רואה שם גם סוג של שמן סיני. שמן סיני, גם שמן זית הוא טוב, לצורך העניין. ומה אדם מרגיש? אדם מרגיש גירוי מקומי? יש אלמנט של גירוי מסוים מקומי, לא צריך לכאוב. אנחנו צריכים לעשות את העיסוי בצורה מתונה, מה שנקרא באנגלית gently. כן. אין שום סיבה לכאב, אבל אם כאב, אז עוצרים קצת וממשיכים הלאה. איך זה מועיל לאיברים פנימיים? אוקיי. יש קשר בין האור ובין האיברים הפנימיים. יש עצבוב שקיים באיברים הפנימיים, וקיים ייצוג של האיבר הפנימי על האור. אנחנו יודעים מסוף המאה הקודמת. יפה, ואנחנו מדברים פה על שיטה שהיא בת 2000 שנה. אוקיי, כן. כאשר אנחנו עושים את הגירוד הזה, את הסקרייפינג הזה, אנחנו גם מגרים את האיברים הפנימיים. זה סוג של רפלקסולוגיה. רפלקסולוגיה לא דרך הרגל, אלא דרך מקומות אחרים, דרך אזורי. אוקיי, נקרא לזה ככה. אנחנו גם יכולים מבחינה הבחנתית לראות איפה האיבר הפנימי היותר בעייתי. כי אם נאמר, יש לנו בעיה של ריאות, או של כליות, או של לב, השע זה האנרגיה של האדמומיות תקפוץ החוצה באיבר הרלוונטי. בואו נראה עוד תמונות ונראה מה אנחנו רואים כאן. פה אנחנו רואים גואשה, עיסוי סקרייפינג באזור גב עליון, כאשר אין שום ספק שיש פה מקום לעיסוי הזה, אדמומיות בולטת. יכול להיות שהבן אדם סבל מהתקררות, יכול להיות שהבן אדם סבל מכאבים באזור, ועצם העובדה שהוצאת האדמומיות זה הטיפול? עצם העובדה שהאדמומיות יוצאת, זה הטיפול. הטיפול בדרך כלל נעשה בתדירות של כל 3-4 ימים. אנחנו צריכים שהמקום יתאושש לאחר הטיפול, ואחרי סביבות 4 ימים אפשר לחזור עליו. זה כמו כוסות רוח בצורה אחרת, משום שגם פה כוסות רוח, קאונטר איריטיישן, שהשתמשו פעם בחומרים עם חרדל, כדי, לא גז חרדל, אבל כדי לגרות. כשהיינו ילדים קטנים והיינו שוחים בחוף הים, ומדוזה הייתה אוחזת אותנו, היינו לוקחים חול ומשפשפים את המקום. נכון. אגב, גם כוסות רוח אפשר לעשות תוך כדי עיסוי, וזה אז מאוד דומה לגואשה. יש לנו עוד תמונות, בואו נראה. כן. פה אנחנו רואים
שקופית של טיפול בגלרקומה, בלחץ תוך-עיני. אנחנו רואים את הגישה הסינית, שלא רק עובדים סביב העין, אלא גם באזור הצוואר והגב העליון. בכלל, השיטה הזאת של העיסוי גואשה, סקרייפינג, היא גישה לא נקודתית. אנחנו לא עובדים על נקודה ספציפית, אנחנו עובדים על מערכת. יש קונטרה-אינדיקציה? יש מצבים שלא תטפל בחולים? לא הייתי עובד פה על שברים טריים, על טראומה טריה, על אישה בהיריון. כמה טיפולים צריך לעשות כדי לראות תגובה, נגיד, בכאבי גב? אוקיי, הרבה פעמים התגובה, התוצאה היא דרמטית. אם אנחנו מדברים על משהו אקוטי, הרבה פעמים התוצאה היא מיידית. כשאנחנו מדברים על בעיה כרונית, אז אנחנו צריכים סדרה של טיפולים. בעיקר במצבים של מחלות כרוניות, כדאי קודם להיבדק על ידי הרופא, אולי גם לקבל טיפול קונבנציונלי, וגם את זה אפשר להוסיף. אני בגלאוקומה לא הייתי סומך לטפל רק על זה, כי זה יכול גם... ברשותך, במילה אחת, כי אנחנו מסיימים. אישה שבאה אליי עם בעיה של לסת שלא יכלה לפתוח במשך 2 מחלקת פה ולסת, וסד לילה לא עזרו. גואשה עזר להם. תודה רבה.